יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. השיעור שלנו היום פשוט מאוד וקל. שלחנו את השאלות, האם ייתכן שאדם לא עשה מצוות, לא עשה, ופתאום נזקף לזכותו מלא מצוות? או אדם מגיע לבית דין בשמיים, בגיל 120, הוא לא יודע באיזה גיל, ופתאום רואה חבילות חבילות של עבירות, אומר להם, אני לא יודע מה זה, לא עשיתי את כל הדבר הזה, מה זה? אומרים לו, כן, כל החבילות האלה שלך. מעולם לא עשיתי את העבירות הללו, שלך. מעולם לא עשיתי את המצוות האלו, שלך. איך אפשר לזכות במצוות לא שלך, ואיך אפשר עבירות לא שלך? וזה מעשים של כל יום, לא סיפורים. הנה, אורחות צדיקים, בכבוד. אנחנו כבר הגענו, בסייעתא דשמיא, בשער השני, לאיך ניכרת הענווה. בסדר? אז הבנו שהענווה ניכרת בשישה דברים. היום ניגע באחד או שניים. למדנו על המעלה של הענווה. והיום נלמד משהו שאני חושב שהרבה מהם יהיו בהלם. זה גם מוזכר בשער הביטחון, בספר חובת הלבבות. כן, נביא את זה רבנו בחיה, אבן פקודה. הענווה ניכרת באדם שישה דברים, אומר בעל אורחות צדיקים. זה שאני אגיד לכם, איך אתם, תגידו לי, איך אפשר לזהות מידת ענווה אצל בן אדם? איך הייתם מזהים? לא כועס, אני שאני ישן לא כועס. אני מניח שגם אתה, כשאתה ישן אתה לא כועס. מה זאת אומרת? זו הגדרה מאוד כללית מה שאתה אומר. אנחנו מהירים הכוונה. באיזה אופן? אני עכשיו הייתי בתפילה, הייתי ער, תודה לאל, אני מקווה. לא התלוקשתי. אז זה אומר שאני ענב? מגיע למצב שמכיסים אותך. רגע, אז אתה כבר מתקדם עם זה. אז תסביר לי אותם. אתה רוצה להגדיר מחדש את ההגדרה של הענבה? באיזה אופן אפשר לשים על אדם חותמת? זה ענב. ישאלו מישהו, תגיד לי, איך מרקו? הוא אומר שם כזה שלא יודע. הוא אומר, ענב. כל מי שתשאל, יגיד ענב. בן אדם שלא יותר... מאמין, אחד מאמין במה? אחד מאמין בישו, ימח שמו וזכרו, אז מה? אני אגיד לך. נו, תעזרו לי. בן אדם שלא, בוא נקרא לזה בשפה שלנו שיבינו לפי דעתי, שלא מתערב יותר מדי, שאין לו דעה על אף אחד אחר. בן אדם שכל פעם יחייך ויעבור... תשובה, הוא גר במערה, אין לו אנשים סביבו, הוא לא מתעצבן על אף אחד, ולא, אין לו אנשים לידו, אף אחד לא מרגיז אותו. הוא ענב. לא, כי אי אפשר... אם יבוא לעיר, אולי הוא יתעצבן. בדיוק. איך אני קובע מי ענב? אתה רואה שמישהו מעלים מהם במקרים שהוא צריך להתעצבן, הוא מעלים מהם. או, אז אתה כבר מכוון אותנו למשהו יותר מדוקדק. משהו יותר מדוקדק, וזה חלק אחד. הוא אומר לנו, מאור רז, ככה. הוא אומר, תשמע, אדם נבחן אותו בשעת מבחן. לא חוכמה שהוא ישן, שהוא גר לבד, שהוא במערות, בלי אנשים סביבו, לא נשוי, אין לו ילדים, מי ירגיז אותו? דרך אגב, גם זה שחי לבד יכול להתעצבן. הוא עושה משמעות, לא הולך לי, הוא מתעצבן משהו שהוא בונה, אני לא יודע מה. לא חסר בצבן. התפדות שמש. אז נראה קודם כל, כן. או יש פיצוץ בצנרת. הראשון, אומר הרב, בחוזק כעסו של אדם כגון, שביזה הוא אדם מאוד בדברים או במעשה. איך אפשר לבזות בן אדם בדברים? לא יודע, להתנגד לו, לקלל אותו, לא עלינו. לעשות אלף ואחד דברים. מפציר נגדו. או, ואיפה הלך זה? החזן הלך? לא, השני. לא, אני רוצה לקחת ממשהו. אוקיי, ואו במעשה, מה זה במעשה? אני לא יודע, אפשר להגיד שעיקה אותו, או שעשה מעשה נגדו, או שעשה מעשה כזה ואחר, פעולה כנגדו. אומר המסילת ישרים, ונדבר עתה מענות המעשה, והיא תתחלק לארבעה חלקים. בהתנהג עצמו בשפלות, בסבול העלבונות, שימו לב את ההגדרה של ענב, אני חוזר. בהתנהג עצמו בשפלות, בסבול העלבונות, בסנו הרבנות, וברוח מן הכבוד. רוב האנשים חושבים על אחרים שהם גאוותנים,
ובטוחים שהם עצמם ענבים. זה טבע של אנשים לחשוב שהם טובים יותר, הם חכמים יותר, הם צדיקים יותר. ככה טבע של אדם, אני ענב יותר, תראה איך הוא. הוא אומר לך, בוא נבדוק אם יש לך את ארבעת הקטגוריות הבאות, אני חוזר. בהתנהג עצמו בשפלות, אתה מתנהג בשפלות? מוריד מעצמך בשביל... שב כמה דקות, זה טוב לכולנו. בזכות בשר השם לרפואה שלמה בכל בני ביתך, אמן. בסבול העלבונות, מפה זורקים לו מילה, מעלבים אותו, שותק, ואם זה לפני אנשים. בסנו הרבנות, לא לסנו את הרבנים, אדם לא, שלא יתנהג ברבנות, לא רוצה לקרוא לזה דיקטטורה, אבל להיות אדם שמחפש תמיד להיות למעלה, להיות ראשון, להיות בכבוד. וברוח מן הכבוד, כבוד לא דווקא שתהיה ראש, להיות בין ראשים, להיות תמיד בפרונט, שהפרוז'קטורים יהיו עליך, שידברו אליך יפה, וכן עשה הדרך. ואם לא, איזה צרות צרורות הם עושים אנשים. אומר במסעת שירים, החלק השני הוא סבילת העלבונות. אומרים בפרשה, אמרו חזל, למי נוסע, וכתוב, נוסע עוון, ועבר על פשע. למי השם נוסע עוון? למי שעובר על פשע. זאת אומרת, עושים בנחש פשעים, אתה מעביר, אז השם נוסע את העוון. מה זה נוסע עוון? מה זה נוסע עוון? מה זה המילה הזו, נוסע עוון? קח את העוון. הפשט שכולנו מסבירים, זה מוותר. let go כזה, נכון? אבל מה זה נושא? מישהו מרים פה משהו, לא? מה זה נושא? עוון. מי עשה עוון? לקחתי. מי לקח? הקדוש ברוך הוא. לאן הוא לקח? אתה אומר יפה, אתה אומר יפה. זה בגוף השאלה, כי אתה שאלת אותנו איך זה שבן אדם מקבל, צדיק שמקבל עוון. לא הגעתי שם, רגע. התחלת טוב, תראה. אדם שעושה עבירה הוא בורא מלאך רע, שהוא קטגור נגדו, נכון? כתוב בספרים הקדושים שאחד כזה יוצר מלאך רע, המלאך הזה צריך מישהו יפרנס אותו, מישהו יחזיק אותו. הוא רוצה לחזור לזה שברא אותו ולינוק ממנו, יפרנס ממנו. רוב הסיכויים שהוא יגמור עליו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא חכה פה, יש פה קונטיינר של הזה, תשכנס שמה, אני מטפל בך, הוא יחזור, עוד יחזור בתשובה, תשאר שמה. אז מי נושא את העוון בשבילך? הקדוש ברוך הוא. לא משחרר. הרבה פעמים זה עוונות נגדו גם. בוגד בו, צוחק עליו, מתלונן נגדו. משתמש בכלים שהשם נתן לו נגדו, בפה שהשם נתן לו מדבר עליו, איך הוא עשה לי, מה עשה לי, היה לי תאונת דרכים, לא, היית צריך למות, אולי היית צריך למות, יציל אותך, אולי העוונות שלך כל כך קשים, היית צריך לגמור, קודם להגיד לו תודה רבה שאני בחיים, מתלונן עליו, אתה לוקח את זה הפוך, אם השם רוצה לקחת מישהו לוקח אותו, משאיר אותו, נתן לו עוד סיכוי, אז השם לוקח את העוון, שם אותו בקונטיינר, בכלום, איך ימחק אותו? אולי שמע, אלפים של מלאכים רעים, איך ימחק אותם? על ידי מה? תשובה מעשים טובים, זה הכל, מוחק אותם. הלאה. ועוד אמרו, ואמרו עוד, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, זה החוכמה, שאדם נעלב ולא עונה. הטבע של כל אדם זה לתקוף. איך אומרים, חבר'ה, הגנה הכי טובה? התקפה. אתה תתקוף, אל תצא פראייר, תן לו. אבל בשמיים, בעלת, כל השבוע התפללת לקבל משהו, עכשיו אמרו, ייתנו לך, אבל לפני שנותים, צריך מבחן. מבחן ההתרכזות הראשון, נגד הילדים, נגד האישה, נגד עבודה, נגד, לא יודע מה, חברים. יבוא, המבחן יבוא, הטסט יגיע. ואדם שעומד בזה, יש עכשיו על מה לתת לו. אבל אדם שלא עומד, ונעלב מכל דבר, ונפגע, לא הגיע למעלה הזו. אתה קורא לי בסידור, בסוף הסידור, לצור ראשונים לרעש, אתה ודור לא נובע, רק תקרא את זה, כבר תבין מה הולך שם. יש הרבה אנשים שאומרים, בנפשי כעפר, לכל תהיה, נכון, אז מה, באמת כולם בנפשי כעפר? שלוש פעמים ביום הוא אומר, בנפשי נפשו כעפר? קוראים את זה, לא שמים למה שאומרים. הגמרא מספרת במסכת נדרים, דף ס"ו, על אחד, צדיק גדול בשם בבא בן בוטה. בבא בן בוטה היה בתקופת בית שני, קרצו בית שני, מתלמידי שמאי, גם מתלמידי שמאי. בבא בן בוטה הזה היה ענב גדול. בתקופה שלו חי איזה בבלי אחד, אתה יודע, גרים בבבל ובמערבה, מערבה זה ארץ ישראל. התחתן עם אחת ישראלית. עכשיו, היה קצת שפות שונות, בארץ דיברו לשון הקודש, או אפשר לשון המשנה כזה, קרוב לשון הקודש.
בעיראק מה דיברו, בבבל מה דיברו? ארמית. אז המילים היו קצת שונות, אמר לו, אמר לה, אני לא קורא זוכר בדיוק מה, אמרה לו, תביא לי, הבא, היא אמר לי, אשתו, תביא לי אבטיחים, נתנה לו נרות, בוציני, אז, בוציני בארמית זה, בעברית, בארמית זה, סליחה, בארמית זה אבטיחים, ובעברית זה, בארמית זה נרות, לא זוכר, משהו כזה הפוך, אני לא זוכר בדיוק הרגע את המילים, והביאה לו הפוך, אמר לה, מה זה הנרות האלה? אני ביקשתי, אמר לה, לכי תשברי אותם על הבבא. הבבא זה הפתח של הבית. עכשיו, היא לא יודעת מה זה בבא. אמרה, אה, לשבור את זה על הראש של בבא. הלכה לבבא בן בוטה, הרב עוד יושב בישיבה. למה, עכשיו היא באה עם שתי נרות ככה. בא לה מאחורה, פח, שברה לו על הראש את הנרות. הוא מסתכל באמצע השיעור, מה הלך פה? אנשים כמה קפצו עליה. אמר להם, מה קרה? ביתי, מה קרה? אמרה לו, לא, בעלי אמר לי לשבור את זה על הראש של בבא. אתה בבא בן בוטה, לא? כאילו לשבור על הראש של חכם עובדיה, זה אני חושב. מה זה רגע? בבוטה. אמר לה, שמי, מה הסיפור? סיפרה לו, הבין את העניין שם. אמר לה, איזה אישה כשרה עושה רצון בעלה, יפה. היא רצון שיהיה לך שני ילדים כמו בבא. תזכי, יהיה לך שני ילדים כמו חכם עובדיה, נגיד. בסדר, ברך אותה עוד. איזה ענבה הזאת. אחד כזה היה מקלל אותה, לא יודע מה, הוא דוחף אותה, הוא מוציא אותה, הוא צועק עליה, הוא אוסר כניסה לכל המשפחה לבית, לא יודע מה עשו, נגדו קנוניה. יש בזה סימן, סימן ענבה. אמר לה, עשית רצון בעליך, המקום יוצא ממך שני בנים כבבא בן בוטה. וכמובן, מסכת שבת, דפלמת שם, עם ההלל, שבא לשאול אותו שאלות, קשה מאוד להגיע למעלה הזאת. אז ככל שאדם הוא גדול במעלה, יותר מרגיש חשיבות, הוא פחות ענב. מי יותר גדול מהילל? היה הכי גדול באותה תקופה, נשיא. וגם היה הכי ענב. אתה מתאר לעצמך מה זה? אתה ברום המעלה, מצד שני גם הכי ענב, שפל. זה שתי קיצוניות. ולא המתעור לא היה כועס על שום דבר שהיה. רק יש בעיה, כתוב ככה. ויש לו, סליחה, כתוב בזה מאוד, הראשון בחוזק כעסו של אדם, כגון שביזהו אדם עוד במעשה, ויש לו להינקה ממנו. זאת אומרת, יש לך את כל הסיבות להזיר לו, לנקום בו, לדחוף אותו, לא יודע מה לעשות. אתה מושל ברוחו ומוחל לו בעבור הבורא יתברך, זה סימן ענווה. לא אני אמרתי את זה. על המסילת ישרים. רוחות צדיקים, אומר ככה. אם אתה, יש לך את כל הסיבות שבעולם, לתקוף חזרה, לענות ואתה שותק, אתה, זה סימן שאתה ענב. לא בגלל שאתה מפחד. למה לא ענית? הוא פחד שפצצו אותו מכות. לא, הוא בעמדה שהוא יכול להחזיר. אין בעיה. רק הוא שתק, זה סימן ענבה. אממה, כתוב כגון ככה. ולפעמים אסור למחול, כגון תלמיד חכם שביזהו ברבים עד שיפסהו. מה פירוש? למה? אסור למחול. מה זאת אומרת? באותו רגע אסור למחול? איך זה? תמיד חכם, כתוב, מסכת יומא, דף כ"ב. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. מה? עכשיו למדנו, אסור למחול, לא תיקום, לא תיטור. עכשיו הגמרא אומרת משהו אחר. כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, זה לא תלמיד חכם. מה שמה צריך להיות שתחשב תלמיד חכם? תיקום ותנטור. אלא מה? יש, נו, אתה רוצה להביא תשובה? אתה יודע מה זה לנקום ולנטור? אתה יודע מה זה לנטור? לנטור תינה. עשיתי לך עכשיו. מה ההבדל בין נקמה לנטירה? מה ההבדל? נטירה תינה, אתה לנצח תנצור את זה, עד שאתה תזיק לו בחזרה. מה זה? בסיבוב. מה זה? לנטור תינה זה סתם דוגמה, עכשיו הוא בא שבר לי מראה באוטו. הנקמה תבוא שאני אשבור לו חלון, אבל מה, בחיים אני לא אסלח לך, עד היום האחרון שנשתנו, אני אחפש כך להזיק לך. שמעתי, אתה מתחיל משהו, אבל ככה, ההגדרה ההלכתית היא כזו. נקמה זה, רש"י מביא במקום, על הפסוק, מה אומר לא תיקום ולא תיטור? הוא אומר, בא אדם לשכן שלו, שלום, אפשר לקבל את המקדחה? הוא אומר, איזה מקדחה? אני באתי, עשית לי אחרי מה שעשית לי, יאללה, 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 צא, צא. הוא נוקם בו, לא נותן לו. בסדר?
אוקיי, למחור, לא סליחה, שיניתי את זה. לא, לא. הוא בא ואומר לו, אני יכול לקבל לך מקדחה? הוא אומר לו, לא. כן, הוא אומר לו, לא נותן לך. למחורת, זה שלא רצה את המקדחה, הבא לה הוא. הוא אמר, תגיד לי, יכול לקח ממך פטיש? הוא אומר, תגיד לי, מה אתה נורמלי? אתה אומר לו, בקשתי ממך מקדחה, לא הבאת. היום עכשיו אתה מבקש פטיש, שואל לצא. מה זה נקרא? נקמה, אתה נוקם, אסור. מה אתה צריך לעשות? לתת לו. אחד בא לבקש מהחבר שלו עכשיו מקדחה, אומר לו, אני יכול לקבל ממך מקדחה? אז הוא אומר לו, לא, אני לא, המקדחה לא, אני לא מוציא אותה מהבית. לא, לא יכול לתת את המקדחה. טוב. למחרת, זה שלא נתן את המקדחה, בא אליו, אומר לו, תגיד לי, אני יכול לקחת ממך כיסא? באו לי אורחים, צריך 2-3 כיסאות. אמר לו, חופשי, אין שום בעיה, אני לא כמוך, ביקשתי את המקדחה, סיפרת לי סיפורים וזה, כך, כך. נותן לו? נותן לו. עשה מצווה? כן. זה עבירה, למה? יכול להיות שיש מצווה בנתינה, אבל יש לו נתירה. נתירה זה לשמור. נותר זה שומר. נותרי החומות, נטורי, מה זה נטורי קרתא? שומרי החומות. אז אתה שומע? מה זה נותר? הוא נותן, אבל שמר בלב, לא שכח. כן. המעלה היא לשכוח. למה? אתה עשירי? תבדוק, תראי מי שם מישהו. אז מה הפירוש? הוא לא הלך, הוא פה. הוא לא סופרים אותו, אבל... אנחנו בדיוק 10, מה? אוקיי. אז עכשיו, ברוך השם, כן ירבו. אז עכשיו בוא נחזור לשאלה הקודמת. ששאלנו, מה זה תמיד חכם שלא נותר? כאילו מעודדים אותו, תנתור ותנקום. נו, מה? התשובה מתחבאת שם בגוף האמרה. כל תמיד חכם שאינו נותר ונוקם, כן נחש. מה זה תמיד חכם? אם מזים את התורה ומבזים את עושיה ולומדיה, אתה צריך לעמוד בפרץ. אתה צריך להיות תקיף. למה? תמיד חכם, צריך להגן על התורה. אבל כנחש. מה זה כנחש? נחש, יש לו על הלשון חוש טעם. לא. הוא בולע והגוף מעכל. מה זה הכללה שכילל הקדוש ברוך הוא את העפר, מה אמר לו? תאכל עפר, ועפר תאכל כל ימי חייך. קודם כל לא ראינו שום נחש שאוכל עפר. נכון? איזה מין כללה זו? אם אדם יוצא לגידו לך, תשמע, אתה אין לך עפר לאכול, סבבה, אני לא צריך לתרוח, אני יוצא החוצה, אוכל לו עפר, אני שבע, מה רע לי? מזונותיי מצויים לי בכל מקום, מה רע? אלא לומר לך ככה, זו כללה גדולה מאוד. קודם כל, עזוב אותי, אל תתפלל אליי, יש לך אוכל חופשי בחוץ. כל תמצא עכבר, ג'וק, זה הכל אתה יכול לאכול. דבר שני, כל אוכל שאתה תראה, הטעם שלו תהיה מה? אותו דבר, עפר, אין לו טעם. זו כללה גדולה, הוא לא נהנה מהאוכל. ככה אותו תלמיד חכם, אתה תנתור כנחש, לא בשביל הנאה, לא בשביל נגיעה אישית, בגלל שביזות התורה, לא בשביל לגדול על חשבון מישהו אחר. אז אם אתה כבר צריך להיות נוקם ונותר, תעשה את זה מה? כמו נחש, בלי לחפש, להרגיש את התאם, לא בלי הנאה מזה, בלי נגיעה אישית. פשטייס? טוב. נמשיך, ונענה עכשיו על השאלה בעזרת השם ששאלנו בתחילת השיעור, עוד רגע. השני, כשיבוא הפסד או שימותו בניו וקרוביו לא עלינו, שמעת מה זה נקרא אדם עניו? חס ושלום, מת לאדם הבנים שלו, הדבר שהכי קרוב אליו. מי בתורה מתו בניו ושתק? אהרון, כתוב וידום. כשיבוא הפסד גדול, וואו, תכנן תכנוני והשקיע כסף ובנה אתר ושכר אנשים ומה לא עשה? קיבל מכה. אם הוא שותק, לא מתלונן לאף אחד, בשמיים חותמים עליו עניו. שכח בו יבוא. כשיבוא הפסד גדול, או שימותו בניו וקרוביו, הוא מצדיק דין הבורא. אם זה קרה, מגיע לי. לא מחפש סיבות נגד השם, מחפש איפה אצלו מקולקל. הוא מקבל באהבה, כמו שנאמר, וידום אהרון, וזה יורה מאוד על הענבה. זה לא איזה עלבה פשוטה, מישהו זרק לך מילה, מישהו דחף אותך, זרק עליך משהו, זה קפקף, אני לא יודע מה. אדם איבד דבר יקר, את השלום בין משפחה, או את כל הונו, מקבל באהבה, הוא אומר, הכל מת השם, השם נתן, השם לקח, יש עם השם מבורך, חותים עליו דין לטובה באותו רגע. זה מעלה קשה מאוד. שמעתם?
והשלישי, היא משמע שהעולם משבחים אותו על חוכמתו ועל מעשיו הטובים. נותנים לו פידבק חיובי. רוב האנשים חפשים מילה טובה. תגיד מילה טובה, אתה יש לך כל היום תלונות. חפשים את התפיחה על השכם. לא ישמח בליבו על זה. למה? מה קרה? אמרו לי כמה מילים טובות. הרימו לי, מה שנקרא. למה לא נשמח? מה יכול לקרות מזה? גאווה, מתחיל להזמיץ. כן, אני בטח אני עשיתי. 10 אצבעות, בידיים שלי. אני עשיתי זה, בידיים שלי. מה קרה לך אתה? משפחים, לא ישמח, למה? אלה יחשוב שמעשיו הטובים, אני לקחתי, אני הבאתי, אני עשיתי, הבאתי להם אוכל. למה? יחשוב שמעשיו הטובים הם מועטים כנגד מה שהוא חייב לעשות. אם ידקדקו איתך באמת, על פי הכוח שיש בך, על פי הסרט עליהם בקבוק חלב. הם לא אני, הם תקעים. בינינו יכולת לעשות הרבה יותר. ואינה מה שהוא עשה, אלא טיפה ים. תמיד תחשוב ככה, זה תכונה של ענב. וכל שכן, אם יאמרו עליו מעשים טובים שלא עשה, שלא ישמע, הוא שומע שמשבחים אותו. תשמע, אתה יודע, אמרו שעשית ככה, שהייתי שבתי בארוחה, אמרו שככה עשית וזה. לא, סדר, לא. הוא אוהב את זה. אלא יצטער בליבו על שיצא לו שם בדבר שאין בו. יש תסמונת הטלפון השבור, שאנשים מגזימים, אחד עשה משהו, מדברים בשבחו, אז מוסיפים עוד כהנה וכהנה. והוא טוב לו שהם מדברים בטובתו. אבל באמת, 70% מזה לא באמת עשית. זה לא באמת אתה. אז אתה צריך להצטער שמשפחים אותך על משהו שלא עשית. אלא יצטער בליבו על שיצא לו שם בדבר שאין בו. אבל אם אחד סיפר עליך דברים רעים, וזה נכון, אם אחד סיפר עליו מעשים רעים, אם אמת הדבר, לא יחפש לעוות האמת לנקות עצמו. כמו שאמר יהודה, צדקה ממני, נכון? מה נאמר לנו בספר בראשית פרק למדה? זוכרים את הסיפור עם מעשה תמר? לא נחזור על זה, נכון? יש? יהודה ותמר. בשתי מילים, יהודה אמר לקלתו תמר, שכאשר בנו מת, שתחכה עד שהילד יגדל והיא תוכל להתחתן איתו. אמרה תמר, מה אני הקלה שלה, מה אני אחכה, זה ילד קטן. אז הלכה התחפשה כמו אישה שאפשר לסחור את שירותיה. ראה אותה יהודה והלך אליה. עכשיו, עם הפעם הראשונה שהוא ביחד באופן אינטימי, היא התעברה. וזה מה שהיא רצתה, להתעבר מחמותה. כי בזמנם הלכות יבם בן נוח, בזמן הלכות יבם, היבם, אישה יכולה להתייבם גם מאבי בנה, לא רק מאח, מאבי הבן, מאבי הבעלה, לא רק מאח בעלה, גם מאבי בעלה, מחמה, קיצור, בסדר? מותר. בזמן היום כבר לא, ודאי שלא עושים. אז היא חשבה ש... טוב, הוא לא ירצה אותי, הוא מספר לי עכשיו שאני חכה לילד, אז עשתה לו תרגיל. לא היה לו כסף, אמר לה, הנה החותמת והמקל שלי, התפילין זה, תשמרי, שולח את החבר עם כסף, תחזירי לו. לקחה, נעלמה, הוא חזר, חיפשו שום דבר. עכשיו, יהודה זה לא היה אחד מלחך פנחה, מה שנקרא, כותל קנים. היה בבית דין, ישבו בבית דין שם, יעקב אבינו גם כן ישב. יהודה היה חשוב מאוד בעיניו. היה אדם גדול, גם בעיני הגויים. פתאום בא אומרים לו, תשמע, קלתך עשתה סיפור, קטע. מה קרה? יש לה בטן, 30 ראשונה לה בטן. איך זה? לא נשואה. עכשיו, היא בת כהן. אז אמרו, כיוון שהיא בת כהן, כהן, בת כהן שזינתה, מה הלכה? שריפה. אמר, הוציאוה ותשרף. עכשיו, באו להוציא אותה, היא הולכת למוות. אבל היא יודעת מי היה איתה. אז היא אמרה, אתם יודעים מה, הנה זה שהיה איתי, זה הסימן שלו, זה המקל, זה החותמת, זה שלו. אם ירצה, יגיד, אם לא, הלכה לשרף. בדרך כתוב שהיא מוצאת, מוצאים אותה, יש מי שאומר, היא מוצאת, זה בלי א', והתחילו לשרוף אותה. הוא מסתכל על זה שהביאו לפני הבית דין, אומר, לעצור רגע! הוא מזהה שזה שלו. ואז ירד לו הסימן, מה קרה לפני 3 חודשים, למה חבר שלו לא מצא, אני מספר לכם בקיצור,
אמר לעצור הכל, אני השם, אני בעל הבית, אני אהבה, צדקה היא ממני. שמעתם? הודע על האמת. לפני כולם. החלה חי, זה היה בינו לבינה. יכול, אדם היא הבושה? יכול להגיד מה? מריד מה אכפת לי, אני לא יודע מה, מי ממו, אולי זה לא מני, כן מני, יכול להביא אלף תירוצים. אולי איתי הייתה ואחר מחר עם מישהו אחר, אולי לפניי גם כן, לא משנה, יכולה להגיד אלף סיפורים. אבל הוא הודה, חוץ מזה הוא לא יכול, הוא יכול גם להציל אותה בלי להודות. הוא יכול להגיד, רגע, רגע, תנו לי לברר את העניין, תחזיר אותה לאיפה שהייתה, וממסמס את זה, מעביר. הוא אמר, צדקה היא, זה ממני, ממני. ואז רואים את המעלה הגדולה, גם של יהודה, שמודה על האמת, וזה השם שלו, יהודה, מלשון להודות. אנחנו יהודים על שמו, יודעים להודות על האמת. אלא יחשוב, כן, אז אמר, כמו שאמר יהודה, צדקה ממני, ואל, זה בראשית למד חיית, למד חיית, ואל ישתדל להכחיש אותו האיש שסיפר עליו, ואל ישנאהו על שגילה הדבר. דיברו עליך דברים, הם רעים, מה אתה שונא אותו? זאת אומרת שאתה צריך תקן. אך יכנע לבורא ברוך הוא, שימו לב איזה מעלה, אשר גילה מעט מהרבה. תכלס זה שגילו עליך דברים רעים, זה לא גילו את כל החבילה, את כל הפקד שיש עליך. ככה בקטנה אמרו. אז שבשקט תגיד תודה, זה בשמיים עשו לזעזע אותך, שאתה תחזור בתשובה. ולהוכיחו כדי שישוב אליו, זה מה שהוא עושה. ואם מה שסיפר עליו הוא שקר, בוא נראה, הוא משקר, מה זה לא נכון. כתוב, אל יחלים המספר ואל יכעס עליו. למרות שהוא שיקר, אל תעליב אותו ואל תכעס עליו. יכול להכחיש אותו. אם יגידו לך גנבת, יגיד לא גנבתי. אז אתה יכול להכחיש. אני קם ללכת להכחיש את המספר, לא. תבין שזה גם זה, מה? לא, עכשיו שאתה מסמן לי. וזה, אני כבר מסמן. וזה סימן. שאדם קיבל משמיים, גם פה אתה צריך להתעורר. למה שיקרו עליך? מה, דוד המלך לא רדף אחריו, גם שאול, וגם... לא, שכחתי עכשיו, קיבלתי בלי כשהוא ברח מאבשלום, אז נו, שכחתי שם, הרבי של אבשלום רדף אחריו, ועיפר בעפר, וקרא לו בגנותו שהוא... לא, לא. ובקיצור, עניינו של דבר, שגם אצל דוד, ש... מי? שמי בנגירה. תודה. ואז יצא עליו, ואמר להם לאנשים שלו, תעצרו, אל תגיד. אמר לו, אבישי, מה זה הוא מדבר נגדך? כתוב, והוא כללני, כללני נמרצת. אמר לדוד, כשהוא בורח מהבן שלו, נואף, מורד, רוצח, צורר, תועבה. אמר לו, מה זה? תעצור את הסוס. אבישי אמר לו, תן לי, אני הולך עכשיו, מוריד לו את הראש. עושה לו אחת, מוריד לו את הראש בחרב. הוא כלל את המלך, המלך בורח עכשיו. אמר לו, דוד, אתה תחזיר את הסכין למקום, את החרב. השם אמר לו, כלל. מה דוד לקח את האחריות על עצמו, מגיע לי. אם הוא עשה לי ככה ובייש אותי, לפני כולם, הוא לא עושה חשבונות, אני מלך, ואסור, מלך שמחל כבודו, אין כבודו מחול, לך עכשיו מיד לטפל בעניין. ומזה למדנו דבר גדול, שמה? שאדם שקורה לו משהו, זה סימן מן השמיים. אז עכשיו אנחנו נענה על השאלה, איך זה יכול להיות שאני מקבל זכויות של מישהו אחר? ואיך זה יכול להיות שאני מקבל מצוות או עבירות? שלא עשיתי. תשובה. כי כבר היה אחד מן החכמים שסיפרו עליו רע, ונודע הדבר לחסיד. הוא שמע שדיברו עליו דברים רעים. אמר, ככה הוא אמר עליי, שלח לו ארגז יין. הוא מסתכל, אומר, מה זה? שלח לי, אמר לי, תראה מה זה, אחרי שלרלחתי עליו, זה ארגז יין. שלח לו פתק, אמר לו, אז הוא כתב לו על הפתק, על הזה, הוא קורא פתק, כתב לו, אתה, בתוך הרגש ליין, אמר לו, אתה שלחת לי דורון מזכויותיך, ואני גמלתי לך בדורון זה ששלחתי לך. הוא אמר לו, תשמע, כשאתה דיברת עליי רע, הרבה מהזכויות שלך עברו אליי. לא עשיתי אותם.
תכף נראה למה. אז אני נתתי לך הרגז, משהו קטן נתתי לך. תודה רבה שדיברת עליי דברים, לא רע, דברים רעים. אתה מדבר על אדם לשון הרע, חלק מהזכויות שלך עוברות אליו. וואו. אם דיברו עליך, אתה מקבל הרבה זכויות, דברים שלא עשית בחיים. אתה מגיע לשמיים, ביתו אומר, עשית מצוות פה, עשית בגמר, לא הייתי בגמר, אתה אמר לך, זה שלי, איך זה שלי? הוא שעשה את כל המצוות, דיבר עליך, הרווחת. ואני גמלתי לך, כי ליום הדין מראים מצוות להרבה אנשים שלא עשו אותן מצוות, ויאמרו, הלא, לא עשינו זה. ישיבו להם בשמיים, מה? אותם שסיפרו עליכם רע, הם עשו אלו המצוות, אומר בעל אורחות צדיקים. ונוטלים מהם אותם ונותנים לכם. אז מהיום מי שמדבר עלינו, תודה רבה. תקף, תמשיכו. הכל עובר אליי. ויאמרו, לא, לא עשינו זאת. וכן לרשעים, מראים עבירות שלא עשו. אומר, בוא נה, לא עשיתי את כל, מה אתה תופל עלי את כל זה? ושאמרו, לא, לא עשינו, ישיבו להם בשמיים. אלו עבירות עשו אותם, אלה שסיפרתם עליהם לשון הרע. אז אתה לא רק אתה הפסדת מצוות, גם קיבלת בתוך זה עבירות. מה למדת? סגור את הפה, הכי טוב. אה? מה פחות דיבורים יותר טוב? על זה נאמר, שים מסכה, אבל גם מסגור את זה. כתוב, מרבה דברים, מרבה חטא. כתוב, וזהו שנאמר, והשב לשכננו שבעתיים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך השם. כי כל המחרף צדיק, כאילו מחרף השם ברוך הוא. מורה ורבותיי, למה נותנים למישהו אחר, דיברו עליו לשון הרע, בוא נגיד, אדם א' דיבר על ב' לשון הרע. למה לוקחים מא' מעבירים לב'? איזה עונש יש פה? איזה מידתיות יש פה? איפה יש פה מידה כנגד מידה? ודאי איזה מידה. לא, כמו שאתה לא רוצה שילכלכו עליך, תלכלך על אדם אחר. מה? נסה להוציא ממנו זכויות, הוא אומר, זה לא צדיק. לא, זה אהבת לרעך, לא. אם א' דיבר על ב' דברים רעים, אז ב', לשון הרע מדבר, כן? לשון הרע, אז ב' מרוויח על חשבון א'. תלוי בגודל העניין, מה שמיים שוקלים. הוא רוצה לגנוב פרנסה, אז הוא ילכלך עליו. תחדד את זה, תחדד את זה. אומרים בעלי המוסר ככה. לגנוב לידי. למה יש בזה... ללכת לעשות... למה יש בזה מידה כנגד מידה? כי בעל הלשון, זה שדיבר לשון הרע, הוא מגדיל את עצמו על ידי הקטנת האחר. אז בשמיים מגדילים את זה שהקטנת על ידי שנותנים לו מצוות שלך. אז שם מקטינים אצלך ומגדילים אצלו. על ידי הקטנת זולתו, לכן הקדוש ברוך הוא מגדיל הנפגע על ידי הקטנת הפוגע. זה מסתבר במישהו רגיל בלשון הרע. לא מישהו מדי פעם היה לו איזה פליטה, רק כתוב, במישהו בלשון הרע, דהיינו שרגיל בכך, אבל לא במי שנכשל בלשון הרע. זאת אומרת, אם אדם לא ידע, ידע בטעות, לא על זה מדברים. האדם שהוא בתוקף, הוא יודע, מרגיל לשונו לדבר לשון רע, מפסיד. יבוא, עכשיו יש לו מלא זכויות, יפסיד. נמצאנו למדים, שאדם יגיע, כשיגיע לשמיים, ימצא שיש הרבה מצוות שהוא עשה, ולא עומדים את לו לזכויות. מה קרה? הפסדת אותם, דיברת על זה לשון הרע, ועל זה לשון הרע, הפסדת. או שהוא קיבל, הרוויח, שאחרים דיברו עליו. נמצא למדים, לא לדבר, זאת תכונה של ענב. זה אחת מהעצות, דרך אגב, למי שהוא כועס, אדם שהוא כעסן, זה לאחוז במידת השתיקה. כשאדם שותק, אומרים אצלנו לספור עד עשר. אחרי עשר גם תשתוק. בתבונה, לעבור פילטר, לא אפשר לצעוק תגובה בזיזה. אז זאת תכונה טובה, וזה מעיד ומורה על אדם שיש בו ענווה. ענווה זה משהו אפשר לתחזק, אפשר להגדיל, או שאתה נולד עם זה וזהו, או יש לך או אין לך. מה אתם אומרים? אפשר לעבוד על זה, ודאי. כל מידה, מי יותר, מי פחות. ואם קשה לך, סימן שבאת לעולם הזה בשביל לתקן את זה. כל מה שקשה לך בעולם, למה זה לעשות, תדע לך זה סימן, זה באת לתקן. בסדר? מורה ורבותיי, אני רוצה להודות לכל המשתתפים, השם ישפיע עליכם שפע טוב, בריאות איתנה, חיים ארוכים, זה רחב וקיים, מי שצריך זיווג, זה זיווג, יעלים מן העולם הזה, זכות לימוד התורה הזה יעמוד לנו לרפואה שלמה, ברכה והצלחה, יבוא לנו עלינו ימים טובים יותר,
לראות את משיח צדקנו בעינינו, בחיינו וימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכאי ישראל.